בואו לאשם כבר שמו, שאו מנחה ובואו לפניו. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. אולי זה מטעמים כל פעם, אתם משאים את זה. שאו מנחה ובואו לפניו, השתחוו להשם בעברת קודש. מי? כמובן, זה ענב ישראל, כן? זאת אומרת, מתוב זה יש לנו יחס של כבוד לשם שמיים, אז אנחנו גם עובדים, חיים לעבוד. שאו מנחה ובואו לפניו. תוך זה אנחנו גם מרגישים, אנחנו גם השתחוו להשם בעבודת קודש. כלומר, מי שלא ישווה את השם לנגדו, וידע כן, את ההודעה הגדולה שלנו, מה הקדוש ברוך הוא פועל איתנו בעולמנו, וכמה טוב הוא עושה לנו, ומה הוא מרעיף עלינו כל הזמן, הוא לא יהיה לו גם את המוכנות הזאת לשאת בעולם העשי של החיים האלוקיים. החיים הם לא חיים טכניים. גם יש לנו את החיים האלוקיים, זה חיים שאדם צריך להתרומם אליהם. יש לי אדם הרי בתוך הסוגה של החיים שלנו, אנחנו אומרים לשפוט בתוך הסוגה של החיים שלנו, עובדים שפוט כל פעם כתוב שהוא מרעיף עליהם. תחשוב כמה דברים יש לך ביום, דרך אגב, זה מצוות. תחשוב כמה דברים יש לך ביום שעוצרים לך בכדי שתזכר בסוף. אתה לשתות? תברך. גמרת? אחר אחרונה. אתה עושה עולה, אוכל? זה פרשת המזון. מה אתה עושה? וגם מה אתה עושה בפרשת המזון? מה זה פרשת? מודה לך. זה מודה לך. אתה רוצה שאני אראה לך את פרשת המזון? מה זה מודה לך? אתה אומר תודה? ארבע תפילות, ארבע ברכות יש לנו. אתה מברך, עזב את העולם, ירושלים, בית המקדש. הטוב המיטי. מה אתה עושה כאן? אתה, איך יש לך הזדמנות להגיד טוב? אתה מנצל את זה והופך את זה לכל הטוב. כל הזמן, תפילה. אתה רוצה, סך הכל אתה מרגיש הכרת תודה על זה שהחלת ללמוד כל הבוקר בניחותא. הגיע תפילת מנחה. על מה אני אגיד תודה? תפילה? מפה תודה חדשה. לא נותן לך מנוח, החיים האלוקים לא נותן לך מנוח, הם כל הזמן שולחים אותך למרחב, כל הזמן. אתה צריך להיות פתוח, כל מה שאתה צריך לעשות זה להיות פתוח, חכמים ידעו שאנחנו כאלה. אתה צריך להיות פתוח לזה. כל פעם ששולחים אותך למרחב, זה למרחב. תפגש איתו שם. במעגלים האחרים יש לנו את כל השנות זמנים, במעגלי הזמנים. יש לנו את היומיום, השבת, ראש חודש, חגים, יש לנו מלא התאמויות. תפגש בברכה האלוקית, בחשד האלוקית, כל הזמן. כן. ההשפעה הצילית המרוממת את הנפש בצורה מקיפה היא הקודמת לבוא בראשית ההתוודעות של הכבוד האלוקי הנשא והמרומם מכל רם ונשחק. באמת העובדה שאדם יש לו איזושהי תחושת כבוד
יראת כבוד, שדבר, זה יסוד מאוד גדול לבניין, לשייכות החברה האלוקים. יראת כבוד, אני יודע ש... בכל הסחבקים, אני יודע ש... פועל למעני, ש... דברים, אז כל העולם, הכל כאן, אני לא מצליח להזין פה, שום דבר לא מבינים איך הוא באמת נמצא בעולם. ואנחנו, והכל לטובת האדם וזה. אתה מתפעל, בוא נגיד ככה, המילה המתאימה היא התפעלות. כלומר, אדם צריך, אם אדם מקבל את הכל כמובן מאליו וכמגיע לו, הוא לא יוכל לחיות שום דבר מהחיים האלוקים. יכול להיות יותר מתפעל מכל דבר. אמרתי לכם, שתבח שמו. זה זה, שתבח שמו. באמת, אני מאז התחלנו לשתות, מאז הרחתי את הריח, אני שואל את עצמי, איך הרבה זאת הוא נתן דעת לבני אדם להכניס בתוך זה הפרסק ומנגו ביחד? באמת, גם בריח, גם בצב, תראו, יש לו פה נתן דעת, אתה נותן לו אדם דעת, הוא נותן דעת לאדם, לעשות לנו סוף. אני לא יודע מה זה, זה כימיקר, כימאי שיושב לו ואומר, ניצחתי. הוא יכול להיות שככה הוא אומר, אבל זה הדעת האלוקי שבא ואומר, תתגיד בבקשה, אני רוצה שיתקוב את בני אדם, תמשיך, תחקור, תמשיך, תקבל דברים טובים. אז זה ההתפעלות. אדם יכול לא להתפעל. אדם יכול כל דבר שמובן מאליו, אבל אם אתה מתפעל, אתה בכל דבר יודע, אתה בונה בתוכך על דעת כבוד. תראה את הרוממות, כל דבר, תתפעל ממנו, הוא לא מובן לך, תתפעל ממנו, אז הוא... זה מאוד קשה אם עושה ככה. שמר שבשר אנחנו הולכים את הדישן לי. נכון, אבל אתה אומר לך, אני לא יודע כזה. אתה רואה, איך זה הגיעו לזה? אני אומר לכם עכשיו, עזבו את הקדוש ברוך הוא. תודה. כל דבר ש... כל דבר טוב שקורה, תתפעלו ממנו. פעלו עלינו. מישהו יוצא לך פשוט. לא רבה, איזה חברות, איזה ידידות. מתפעל. אני מתרגל להתפעל. מה זה? זה לא אמת? זה אמת. מה, אתם יודעים מה זה? אני כל פעם רואה את הברנש הזה. כל יום. זה לא הוא עושים את זה. היום יש לך את זה. אתם כאן, אתם פעם הוא פעם. אבל אתם... כל פעם אני אתם כאן. תדידו את השבת החבורה, וזה חובש, נשאולה. אה, זה חוכמה על שזה יום אחד. תודה. אתה לומד, אתה לומד משהו שאתה לומד. זה יופי. אתה מסתובב, אתה רואה משהו יפה. אתה מישהו תשאר אליך, אומר לך, שמה, הבאתי לך מהבית, ראיתי שאתה צריך איזה משהו, הבאתי לך מהבית. אני יכול להגיד תודה, אני מוסיף. אני מתפעל. שמע, כל הכבוד, איך אתה איזה, זה כל כך יפה, זה כל כך חברי. אז רוצים לדעת, בבית, משותף, שינה לך ארוחה טובה. בסוף היא יושבת על ידך, כל הארוחה, אז תפתיר איזה אפיקומן מהפה שלך. ואתה אומר, שאת, איך היה? שלום. שלום, שאלתי תורך, אחת, בכדי שתבוא וכי. תודה שתהיה לך, איך היא יופי לארוחך, איך היה תפקיד, איך את תורך, אתה ככה מושב, לא מאוכל. לא מאוכל. זה שהיא תורך בשבילך, מה, היא צריכה לתורך בשבילך? מי שחושב ככה, הוא לא יודע להתפעל. מוסקיד, הוא מוסקיד את העיקר. ואז, שאלת השאלה, אני כל זה מזה הרחבה לזה. וכשאדם שוכח להתפעל מכל הדברים, הוא גם שוכח להתפעל מהקדוש ברוך הוא. אם הוא לומד להתפעל מכל דבר, הוא נהיה רגיש. כשהוא נהיה רגיש, הוא מתפעל מכל דבר, וזה מתפעל ממה שהקדוש ברוך הוא עושה. שום דבר לא מובן לו, נעלם. אפילו לקום בבוקר, ואיך שהרב כותב, ואת צהלת החיים הזאת של בוקר חדש, להתפעל ממנו.
קודם כל זה ההתפעלות הזאת, הלאה. אבל עדיין, אין הכבוד הגדול הזה פועל רק על המהלך הרוחני של הנפש, הוא אשר פנימי, שהוא אושר פנימי נפגב. אמנם אחר כך, כאשר ההשפעה של רוח הקדושה חודרת יותר, בעומק הווייתו של אדם, באו גם כן לגלות את הצפון בקרב נשי פנימי, לכבוד אלוקי אמת על ידי מעשים מוחשיים. אם הדבר הבא, אחרי ההתפעלות, אחרי ההתמלאות בכבוד השם, אחרי היראת הרוממות הזאת, הדבר הבא זה הרצון לפעול, הרצון לעשות דברים. אתה תתפעל מזה שעשו כוס תה. אם אתה תתפעל מזה מאוד, גם אתה תרצה לעתים. וההתפעלות הזאת כל כך תשפיע עליך. תגיד, ואני? אבל אם בהתחלה זה לא ככה, אתה אומר, בסדר. כל הכבוד. אתה הולך הלאה. לאט לאט אתה מפנים את זה. שזה נהפך להיות שאתה כבר נהפך להיות מלא בזה, אתה גם רוצה לפעול עם זה. יש סבלנות. אתם לא צריכים לדעת, לא כל דבר כזה קורה מהיום למחר. אבל היום אנחנו צריכים לדעת שלהתפעל זאת משימה. אני אומר לכם, קחו את זה כשימה על הזמן הקרוב. להתפעל זה דברים. שלך שזה אפילו לקיצון, להתפעל. כל דבר שעושים לך, אל תראה אותו כמובן מאליו. תפעל ממנו ותראה את הנקודה שלו. מישהו אומר לך איזושהי משהו כזה, ישרות גדולה שאתה אומר את הדברים. מישהו אומר, מישהו עושה לך חברות, מישהו... כל דבר שעושים, אתה נכון לתפרש אותו. תקרא לו גם בשם, זה קשה. אתה מתפעל ממה? מה היה? לא יודע, היה משהו כאן שהם התפעלו. לא, תגדיר לו, מה התפעלת? טוב. אז השלב הבא אמרנו זה דברים מוחשיים. מתפעלים בתכונה מלאה, רוממות נפש, ואשר חיים, ואושר חיים עצמיים. כאשר הרוח מתעלה עוד יותר, כן? אז זה השלב הבא זה מעשי. התפעלות שמשפיעה לי על המעשי. השלב הבא, והשלב הבא, כאשר הרוח מתעלה עוד יותר, עוד יותר מתמלא, עוד יותר מתמלא בטהרה, עוד יותר מתמלא בהתפעלות עצומה, עוד יותר מתמלא בראיית ברכת החיים האלוקיים על המציאות. והגודל האלוקי מתעמק מאוד בתכונת הרוח של האדם וחובק את כל נשמתו, אז מתחילה הדרישה הפנימית של ההערכה הנאמנה של היצור האפסי נגד היצור ברוך הוא, מקור היש והוויה הגמורה. וזהו הצד המרומם את האדם על ידי השפלתו הגמורה. זהו, זה... כאילו הדבר אחרי כן, חלה אתה אומר, אתה מתפעל, פועל עם אל, והמדרגה הבאה זה לדעת שלא אתה פועל עם אל, אלא אתה כלי לפעולת הקדוש ברוך הוא. אתה כלום, אתה כלום. אתם מבינים? אתה לא רק מתפעל מהקדוש, מתפעל מהפעולה האלוקית, אתה לא רק שותף עם הפעולה האלוקית, אלא אתה אומר, אני רק לי, הכל זה הוא. זה השלב השלישי, הכל זה הוא. מבינים? קודם כל, ההתפעלות, ההתמלאות ביראת הרוממות, מתוכה הרצון לפעול עם אל, זה השלב השני. והשלב השלישי, אתה כל כך יודע שכל מה שבמציאות זה פעולה אלוקית, אתה אומר, גם מה שאני עושה זה הוא. כלומר, אני בעצם, אני מבטל את כל מה שאני, אני כולי זה כלי לחיים האלוקיים. זה מדרגה עצומה. זה השלב, כן, אז זה השלב השלישי. ועל כן, הנה סדרי המדרגות
הנה הנה סדרי המדרגות זו אחר זו. הבו להשם כבוד שמו. מדרגה הראשונה, יפעת האצילות והשערת הגודל העליון המעורר בנשמה כבוד אין קץ למלך הכבוד ברוך הוא וגדולת שמו הגדול. אותה התפעלות, זה מדרגה, זה מדרגה לפני עצמה. אני רוצה להגיד לעצמך, זה בלי מעשה, זה כלום. לא, זה מדרגה. אתה אדם רוצה לקנות את המדרגה הזאת, אמרתי לכם איך לקנות אותה. זה תרגיל שצריך לעשות. ואתם תראו שאתם תראו שאם אתם תעשו את זה, אם תעשו את זה בקטן, אתם לאט לאט, לאט לאט תראו גם בדברים אחרים. עד כדי זה שתראו תראו את ברכת השם, תראו, תתפעלו מהדברים של, מהדברים של קדוש ברוך הוא עושה איתכם. אנחנו לא מבינים את זה, מה אתה... המחדש לטובו בכל יום תמיד מעשה בראשי. השמש הזאת יכלה לא לזרוח היום. והרבה דברים יכלו לא להיות היום. והכל קורה. אז אנחנו אומרים. אתה נשאר לי גינה לשים יום לילה של הסניגוש, לא תמיד עד שם. בבוקר, אנחנו אומרים את זה. אנחנו אומרים זה לא מתפעלים. ממש כל. צריך להגיד את האמת, כולנו, גם אני איתכם וגם את. ההתפעלות זה בעצם להוסיף רגש? ההתפעלות זה בלב, אבל זה לא בדיוק להוסיף רגש. ההתפעלות זה בלב, זה אומר, אני... לב לא שווה רגש. יש חוכמת השכל, ויש מה שנקרא חוכמת הלב. נשאר, זה לא שכל. אדם מוסרי זה אדם ש חוכמת הלב אצלו פועל, חבותי של הרב סולובייצ'יק, חוכמת הלב. באמת אדם הוא רק חוכמת הלב, זה איזשהו מהלך שהחוקיות השכלית שלו היא חוקיות ליבית. התפעלות זה אומר אני רואה את המציאות ואני נותן לה להשפיע עליי באופן כזה שהיא מרוממת אותי. בשכל זה לא מרומם אותך. אז זה לא חוויה מה שאני אומר לך. זה התבוננות. אם אתה לא תתבונן, אתה לא תראה את מה שאני אומר. אבל אתה מתבונן עם הלב. זה משהו אחר, זה מה שאני רוצה להגיד, זה לא חוויה רגשית, זה להתבונן עם הלב, זה חידוש. אנחנו לא יודעים לעשות את זה, אנחנו יודעים להרגיש עם הלב, להרגיש עם הרגל. להתבונן עם הלב זה מורכב, קודם להתבונן עם השכל, אבל זה נשאר קו. אחר כך באה ההכשרה המעשית, שאין הנשמה מוצאה למנוחה אלא אם כן תבטא את הרגשתה נראית על ידי מפעל מקודש. שאו מנחה ובואו לפניו, המורה קרבת אלוקים והכרת גדולתו, שאו מנחה ובואו לפניו. כל זהו התוכן ההתחלה, זה כל, כן, שאו מנחה ובואו לפניו, זהו ההתחלה. שעדיין מוצא אדם שיקוק נשי מיוחד מעדנת הרגשתו ועדנת הכרתו האלוקית המשביעה את הנשמה המבשת תנוגע. אבל האמת העליונה המתגלה אחר כך היא הענבה הגדולה מכולם, מביאה את הביטוי של הכרת הערכה שמביאה את השתחוויה ולעד רק קודש. בסדר? כבוד ועוז, שאו ממך, אתה כבר פועל במעשה את אותו כבוד, אותו כבוד שהתמלאת בו. המדרגה השלישית היא שאתה כל תולך, מה זה שאתה משתחווה? כשאתה משתחווה, זה אומר, אני יודע שהכל, אני משתחווה, אני עבד. עבד להשם. כלומר, אני עבד לכל הרצון האלוקי, אני רוצה שהוא, אני רוצה שכל הרצון האלוקי הזה, אני יהיה לו כלי שיעבור דרכי אליו, על המציאות. כשתחוו להשם בהדרת קודש, אותה הדרת, למעלה את המציאות בקדושה, נכון שהוא דרך בני אדם. זה לא אני עושה את זה. אני עושה. אבל גם שאני עושה, לא אני עושה. אתה פועל. מה שאתה פועל, לא אתה פועל.
זה ענבה גדולה. אדם יודע, אז אדם כל הזמן פועל, אדם כל הזמן הוא מציל לעצמו יותר. אבל הוא כל הזמן יודע שלא הוא, שלא הוא הפעולה הגדולה הזאת. זאת המדרגה היא אומרת. הלאה. אפילו מלפניו כל הארץ, אפיקון תבל בלטימוס. חילו מלפניו כל הארץ, חילו מלשון חיל, חיל פחד, מה הכוונה? חילו מלפניו כל הארץ, אף סיכון כדל בלשימה. אתם אומרים מה הכוונה, חילו מלפניו כל הארץ הסיכון כדל בלשימות, מה זה חשבה? זאת אומרת שכל הארץ יכל לפחד, אם הוא לא קורא יוצא, כל הארץ תמות, אם אנחנו תפול. סיכון תבל בלשימות. אבל מה זה, אבל זה קשור כאילו, אבו להשם כבוד שמו, תכירו את גודל פעולת השם בעולם, תתמלאו בכבוד השם, זה הפסוק הקודם. כאילו, כן, ומתוך זה התיקון, מה פשוט עוד התיקון תראה בלטימות? הבנתי. כלומר, האור האלוקי משרה עלינו התפעלות, כבוד, איזושהי רוממות פנימית, אבל לא רק. זה מה שאתה אומר, אבל לא רק. יש לי רק רוממות, יש לי רק פחד. זה לא בושה. זה בסדר. כשם שההערה העליונה של קדושת השם והופעת אור ידיעתו האמיתית היא מזברך הדיב העליון על הנשמות, אשר יביטו וינהרו, וההשפעה הזאת הולכת וחודרת מלמעלה עד ההשתחווה בהדרת קודש, זה הפסוק הקודם, כן? אבל האור האלוקי הזה משפיע ומשפיע ומשפיע עד שהוא מגיע באמת לענווה הגדולה הזאת של האדם כלפי המגמה, כלפי ברכת השם, כלפי האור האלוקי במציאות. ברגע שהמעגל הנוסף, מעגל הנוסף, טוב, אני קורא את אלה המשפשות המוכשרות כבר לקלוט את אור הקודש ומנוחה ותפר את תושעה, ככה היא הולכת ומתפלס גם בתוך הסדרה יותר ירודה. מבינים? כלומר, זה המדרגה הזאת של הכבוד, של הרוממות, של ההתפעלות, וזה זה מדרגת הדיני הרוח בישראל. יש אחרים שרואים את, שמתגשים מעשי השם זה גורם למירת הפחד, זה גם בסדר. אז תכף נראה. ככה היא הולכת ומתפלשת גם בתוך השדרה יותר ירודה, בתוך פרישי ארץ, מבלי עולם ומשפיטי היישוב המדיני ומפריעי החיים החברתיים והפרטיים בזדון ליבם וברשעתם הנוראה. אין שום דבר אשר יוכל לעצור את המשובה הנוראה של רשעת עם הארץ ופלגותיו היותר נמוכות. מה יעצור את כל הרוח הזאת של ההשחתה וכל הבלגנים שקורית? כי עם אותה הופעה הבאה מתוך ההערה הגדולה של דעת שם אמת ברום המעלה ובהירות הקדושה. הגדולה הזאת פועלת שגם בעלי הנפשות היותר גסות התפעלו מכיל ורעדה לחדול עם מעשים רעים המארשים ומחבלים את העולם. על ידי זה ייבנה וישוכח לעולם בישובו, תהיה מוכן מצא מנוחתו לבוא לידי המדרגה העליונה שכבוד ועוז השם יתגלה בה. אפילו מלפניו כל הארץ הפסיקון תבל בלטימות. כלומר,
נכון שהמדרגה העליונה יבו להשם כבוד שמו, אבל בהחלט יכול להיות, בהחלט, בהחלט תדעו לכם שאותה רוח אלוקית שמשפיעה על כבוד והדר אצל עדיני הדעת, על הרשעים, על אלה שדורמים להריסת המציאות, גם עליהם היא משפיעה, אותה רוח. ועליהם היא כל כך גדולה שגם עליהם היא משפיעה, רק עליהם באמת ההשפעה היא השפעה של חילורי הדעת. מה המשפיע? מה שלא משפיע? מה שאומר כאן, ההערה העליונה של קדושת השם זה הופעת אור ידיעת, הופעת האור האלוקי במציאות. היא משפיעה על כל אחד. אתה יכול להתכחש לזה, אתה יכול אבל המציאות היא שלאט לאט לאט בימוי השם, לאט לאט היה השם למלך על כל הארץ, לאט לאט זה קורה. אנחנו צריכים לדעת שככל שעשה יותר ויותר נמצא במקום יותר עליון, אז אתה מסוגל להיות יותר קשור אל אהבו להשם כבוד שמו, אל השתחרבו להשם בדרך קודש. אבל אם זה לא יבוא משם, זה יבוא גם מחיל ובאדם. זה אותה רוח, כן, אבל זה אותה רוח. אתה בא ואומר, שמה, לא הולך איתך בנעימות, אוקיי, אני אשבור לך, אני אכניס לך את צ'פחה ואני אראה אותך עכשיו. לא. אותה רוח אצל לך תגרום לכבוד ועוד, ולאחד תגרום לחיל ובאדם. הוא יגיע לדרך המשראל. זה פשוט. זה עוד לא כתוב כאן, אבל ישמחו השמיים. טוב, אנחנו נמשיך אחר בוקר.